אין חשמל ואין אפילו מים, ואין כאן אף אחד שתתקן לי את הגרביים. אבל יש מקום אחר והוא הרבה יותר יפה, האוויר נקי, וזה ממש שווה זהב. אין פה להשיג שום סיגריה במכולת, ואין כאן אף אחד שתסבן לי את הגב. אתה יכול לדבר שיש סרטון מצחיק? יש פינה למטה בבקעה, ואלה מכונות מחכות לי שם עכשיו. אני מבין מה אתה עושה במחנה? אני הולך לבית שאן. עוד רפורט, חטפתי בחלום, וגם קיבלתי הזמנה לבית משפט. אבל מה זה? לא נשאר לי כוח, רוצה לקרוא אמיץ, המצב קשה, ויש חשק להרפים. אני הולך לבית שאן. אני הולך לבית שאן. עוד כל מיני סטנדות שאנחנו להיות לחץ, כל מיני מוטות שלנו למיטה מסלול, כל מיני מוטר מאוד. לבית שאן. אז מה, הם יצטרכו לעזוב את המקום? הם עוברים לנטפים כולם. הם לא יעזבו, אלה מבית שאן יעברו לנטפים? אני שונא, אני הולך לבית שאן. אני הולך. כן. צ'ולקוביץ' תפס את הראש, הוא לא צריך כן. כן. אני אשב. אני הולך לבית שאן. אני הולך לבית שאן. לבית שאן. אני שונא, אני הולך לבית שאן. אני הולך את בית שאן. צ'ולקוביץ' המצב קשה ויש לי חשק להרביץ. אני הולך לבית שאן. אני הולך לבית